שכבתי במיטה, לימוזינה מפוארת פתאום מגיעה, מתוכה יצא יצור חשוד, גישה פטריארכלית ושומר ראש צמוד. העובדות החלו הן, הוא קצת חמן וטיפה זקן, איש עשיר שצריך עזרה לאונן. אונן, צריך עזרה לאונן. הוא היה די קריזמטי ודובר די טוב אנגלית, הוא הזמין אותי לליין של קוק בתוך המכונית, בסוף שאל אותי בכל חלוק, בואי נפיק על הכוכבים, אני קפאתי עם ההורים. לא משנה, תיכנסי למכונית, אני שלי שאלות ותיכנסי למכונית, אני שלי שאלות ותיכנסי למכונית.